לא תספיק ל6 מיליון. אף פעם לא נוכל לקלוט את גודל האסון. היה לו חזון סופי, הפתרון. כולם הולכים לישון וזה היום האחרון. אחד ועוד אחד, עם שלם כמעט נכחד, שאפילו האמיץ ביותר לא שרד. אף אחד לא בן אדם, כל אחד נהיה מספר שעומד בתור ארוך לא לראות את המחר. כל כך הרבה בכי ואפילו לא דמעה, כל כך הרבה סוף וזו בכלל ההתחלה. המון תפילות, צעקות ולא שומעים צליל, ואיך המשיח לא בא כבר להציל. מטרות נאות במטווחו של השטן, אי אפשר להתחבא ולברוח, אין לאן. טמפרטורה מתחממת ונדבקת לרגליים, עפר לעפר, הנשמות לשמיים. מסכת השקרים, חסרי אונים עוד נאבקים על החיים. נרצחו, נשדדו, דחו נשמותיהם, הוספרו, שועבדו, לא נשכח את שמותיהם. הרגו את החירות אך נשארה עוד התקווה. הנפש הומייה, העין צופייה, טבח ללא סיבה, ים של קורבנות, לי צהוב על החולצה הוא יישלח ללהבות. איך אפשר לקטוף לילדים את החלומות בזמן שחוטפים למבוגרים את הזיכרונות? מה עשיתי כל כך רע שאין שום מחילה? תמיד אמרתי אמן אחרי כל תפילה. עכשיו רצות בראש מחשבות על לפרוש. תגידו איך איבדנו כל צלם אנוש. תרגישו מה עבר עלינו בשואה. 60 שנה וזה עוד חרוט בנשמה. בגרון, 6 מיליון נחרטו בזיכרון. מה הטעות שיצרה אנטישמיות? מי נתן לאדם רשות להשמיד תרבות? מהמגן דוד נשאר שריד. אני את שלי בחיים לא מוריד, שיזהיר בעתיד לא לחזור על טעויות, ויזכיר להשאיר את העיניים פתוחות וללמוד לא להיות טרף בתוך המצוד. לא עוד לרעוד, לפחד לעמוד, לחיות בכבוד ולמות בכבוד. הקוד לגן עדן ולשרוד, השמש תזרח והשמש תצלול, הגשם יבוא וישטוף את הכל. הגלגל עגול, זה נכון, למה? אם יש חיים אחרי המוות נחכה להם שמה.